אז במקום חמלה, קנו קצת אורך רוח. בסוף הדברים מסתדרים. מצטערים, קיבלנו עדכון, קבלו תיקון, גם הסבלנות נגמרה. אני חוזר, אין יותר סבלנות ואו אורך רוח. צדקנות יש בשפע, לאומנות ממגוון סוגים. אבל אם אתם צריכים סבלנות, אין. אולי מחר תהיה, ואם עוד לא מחר, אז מחרתיים. בינתיים, אתם מוזמנים להנות משלל מבצעים. רק היום, ורק בשעה הקרובה, על כל קנייה של עקשנות, תקבלו עקשנות נוספת חינם. כן, שמעתם נכונה, עקשנות נוספת מתנה, תכונה שבזכות פטנט מיוחד תחזיק מעמד ותשרוד עוד 70 שנה לפחות. להשיג עכשיו ליד הקופות. זאת ועוד, שמשלוח חדש של אלימות הגיע כרגע. רגע, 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 זה עוד לא הכל. 10 הראשונים שירכשו אלימות יקבלו גם שק אגרוף ללא עלות. בעל הבית השתגע, בעל הבית איבד את השפיות. אלימות פלוס שק אגרוף ללא עלות. אתם רק תבחרו את הדגם שתרצו מבין השלושה. שק בצורת ערבי, שק בצורת פליט, או שק בצורת אישה. אז עשו לעצמכם טובה, קנו קצת אלימות לתזונת הקינה, המשך קנייה מהנה. בריאות היא מצרך יקר, ורק אתם תמצאו צביעות ללא סוכר. That's right, צביעות לייט, מתאים גם ליורים וגם למוחים. בדיוק מה שאתם צריכים, ללא תוספים לחודיים, כמו אהבת הגר, הכבוד לאחר, או קדושת החיים. אז בלי דיבורים מיותרים, קנו קצת בשר תותחים שנטחן ממיתר הבנים, העלו אותו על המזבח ותנו לצה"ל לנצח. באותה נשימה, כדורות היתר עבודי, חברת הקניון מודיעה בתדהמה כי החזון שנותר לנו במלאי הוא פג תוקף. חזונות חדשים יצרו מהשירות, במקום חזון יש חזה עוף טרי במחירים ללא תחרות. עם ציבור הקונים הסליחה, מסתבר שיש משבר, אבדה לנו הבושה. אני חוזר, הבושה אבדה. המוצא הישר מתבקש לגשת לקופה 5, אבא ואימא מחכים לה שם. הודעה אחרונה לפני שסוגרים, שימו לב, מכל הצדדים עומדים עליכם לכלותכם, לכן היסדו ללא דיחוי בתירוץ ראוי, וקחו עין תחת עין ושן תחת שן. כמו כן נציין, כי כל המוצרים שלנו מפוקחים ועומדים בדגמי איכות מחמירים, אך אנו אחראים לתופעות לוואי או תסמינים מוזרים שעלולים להופיע מצטערים. חשוב לזכור, אנחנו לא פה כדי לעזור, אנחנו פה כדי למכור. צריכים עזרה?